היי, 6:30 בבוקר, חברים. 6:30 בבוקר, לא ישנתי דקה. איזה התרגשות, תחרות ראשונה, שפם של קריס, גוף חטוב, מה לא יותר מוכן מזה, תגידו לי. מצלמה מוכנה ומזומנה ליום הנפלא הזה. בוא נתעורר על עצמנו ונשקל. אני עושה לי פיפי. יצא קצת פיפי. רגע האמת. 74-3. וואו, כמו שקלתי 73-6. לא ברור, לא ברור בכלל. תיק אחד מוכן, עם מטען, והנה ארוחת בוקר, 50 פרחיות, כוס יין, התיק הזה מוכן, כל הפרחיות מוכנות, והביצים שאני אתן להם בערבוביה בזה ובזה. בוקר דוקר. ארבע לבן ביצה. Egg whites. והפריחיות, ארוחה ראשונה. Get healthy. לא צוחק כשמסתובב לי הראש באלוהים. אני לא יכול לשאול את זה. תגיד משהו. זה הולך להיות הוולוג הכי מטורף שלי, אבא. כדאי לך. קריס במפד הישראלי. טוב, ארוחה אחרונה לפני שאני יוצא. זה חלום שלי כרגע, זה לא יקרה, אבל יש לי חלום אחר שכן יקרה. 600 גרם תפוח אדמה אחרי בישול, עם עוד 10 שקדים בדיוק, וטונה במים. עכשיו הבעיה ששמתי את זה בקופסה ביחד, אני הולך לחמם את זה ביחד. למי אכפת? שקדים חמים עם טונה חמה. אבל תפוח אדמה גם יהיה חם. הוא איזה לובלי, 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 הדבר היפה הזה. אוח, לובלי. לא, אבל תבואי להגיד לי ביי. לא סיימתי את הארוחה הנוראית הזאת כבר חצי שעה עברה. חצי שעה אני אוכל את זה. ראים. בהצלחה חיים שלי. טוב. נסיים את זה באוטו. אני מסיעה, חצי שעה, קצת פחות. אני עדיין לא אס. תראה שם. אנחנו מכוונים ללוד, הפחממה בגוף משפיעה. אני פה עדיין עם הארוחה הזאת, לא סיימתי אותה, בא לי לסיים אותה. עכשיו פה ממש קצת, זה משגע אותי, זה יבש ברמות, ואני מפוצץ, אבל אני חייב לסיים את זה. 600 גרם תפוח אדמה, זה לא נתפס. כל הטונה הזאת גם נהיית חמה. אוי אוי אוי. מדהים. נחל התרבות, לוד. 20 דקות. ברכה. הופה. היכל התרבות לוד. מקום חמוד, פסטורלי, שקט. נראה נחמד, נראה כאילו אף אחד לא הגיע. תמיד אני מקדים. הנה חופית. איזה כיף. ממש פה בכניסה. היא לא ראתה אותי. עכשיו היא תראה אותי. יש. היא עושה לי צביעה על הקעקועי. ואנחנו נסתיר את כולו. אני חושב את צטרכו לרשום לי. מה הקעקועי? מה, רואים אותם? זה, וואו, תראו איזה יופי פה. יופי, יופי. בית מלון. וכבר צילמתי אותך מרחוק. שלום, שלום, מחכה לי. רגע, אני מכבד את המצלמה, תראי לנו קצת מסלס. היופי בתחרות הזאת פה ב-MBC, שהם באמת לקחו חדרים. תראו, יש חדרים לכל בן אדם. אנשים שילמו כסף כדי לקבל מקום בחדר. כרגע התנחלנו על איזשהו חדר שהוא נחמד ממש, של בנים, של זכרים, הבעיה שיש פה מדרגות. קצת קשה. תראי עכשיו להעמיס פחמימה כמה שיותר ולהרגיש באמת על הגוף שאתה מצליח להעמיס מספיק פחמימה ולהיראות מלא. אני מרגיש את זה ישר על הפרידים ביד שלי וכרגע הם לא קיימים. זה אומר שצריך לאכול עוד. שימו לב מה הפסיכית הזאת. זה הרגע במים את הפחמימה. או, לובלי, לובלי, לובלי. לובלי? לובלי. איזה טירוף. איזה טירוף. יאללה. איזה טירוף. איזה יופי. בואו נצטרך לשים לב שאני לא אחליק מהדבר הזה. איך פה שפגעת? יש פה. וואו, תראו את זה. זה אני חייב להראות לכם. אוו, לובלי, זה אלופי אלופים. שימו לב, שלוקח אלוף אלופים לקבל את הגביע פסייקו הזה. וואו, זה אחד המגזמים. אין לי איפה לשים את זה בחדר, לא רוצה את זה, לא רוצה לזכות. סתם. הם עוד גביעים. בקיצור, בא לי ממש שזה הגיע, ויש עוד כל כך הרבה שעות, ועוד לא התחלתי להיצבע.
מה אתה אוכל? 100 גרם בגט. 100 גרם בגט אתה אוכל? 50 גרם ריבה. אוו שיט. זה לא ההוראות שלי. זה ההוראות שלך. זה לא ההוראות שלך. ההפך, זה מדהים שזה ההוראות שלך. זה ההוראות שלי. זה. מה עליי? מה עליי מתלהב על היופה? תן לי פורקיף של פינקס. חבלה. הסוכר. מה קורה, חיימדים? איפה המאמן? תגיד לי, איפה הקואוץ'? מה אוכלים עד אז? מה שבאת מהבית? יאללה, בוא נאכל, בוא נאכל. בום! עברנו למצלמת האולמייטי, חברים. לא מהמצלמה שלי. עכשיו רז יגיד לכם שלום וסובב את המצלמה. הופ! שבוע מבצעי. קבלו אותו. רז אולמייטי, עם בגדי האולמייטי, שאם במקרה אמרתם, בוא נה, אני צריך קוד הנחה, פלינג! פה יהיה לכם את הקוד הנחה, עכשיו צריך לערוך את זה שיהיה פה את השם שלך. אוקיי. כרגע קצת קר לי, אבל אנחנו עושים תמונות, צריכים לראות את הפום. ועוד לא אכלנו מספיק, ואנחנו מחכים לסער, ויולזרי פה אוכל לידינו, ואנחנו רוצים גם אוכל. גם לבוש אולמייטיז. כולם פה אולמייטי, איזה יופי. אבל אני נראה חרה. די, רוצה הביתה. אוי, כואב לי הראש. יאללה, עושים קצת תמונות! למה? שאלה אותי סטרלינג ועם בלבאות. יאללה, יש אשי בא עם חולצות. לא, נו. תקשיבו, יש מצב. מה אתה אוכל? יבש, מאוד יבש. 100 גרם חזה עוף. 600 גרם כוח אדמה. תכנסי, מה שאתה חושב? לבריאות, לבריאות. תן לזום על הפרצוף, רצח. וופ, זום על הפרצוף. אם אשי בא עם חולצות בדוק, קרא לי, תעשה לי חולצות. שון המלך, שלח לי תמונות שלך, אני רוצה תמונות שלך. אימאללה, רגע, פעם. אני עושה טיקטוק תוך כדי, ואוכל פחמימה תוך כדי. איך אני? יו, לא רואים כלום, אני בשוק. תעקועים פשוט. דמי מהידיים. פעם, לא. הגוף שמנסה לי, רוצה רוב. רגע, אין פיסת נוזל פה. אתה רוצה רוב? להביא לך רוב? נחיים. נחמד, אנחנו נצבע כולים, ואז נראה שזה אחיד, ועכשיו נצבע גם את הרגל. ניתן עוד יין, כי זה הנוזלים היחידים שנוכל להכניס לגוף שלי במשך חייו. נוזלים, הרגל. פה יש הרבה רגל, יאללה. הוא רוצה, הוא רוצה. זה שומן, כל מיני. זה שומן. אנחנו עוברים בעיני מדיוסה. מישהו הגיע בלי שון קברני סוביניון. שון החלבון, שון קברני סוביניון. עם היין הזיכון. איך אתה פוחי אדמה? באמת, סבל, סבל, מארץ הסבלים. יש לי 1,000 קיבולת לאכול את זה, אבל עם קטשופ, עם מים, עם חמאה, לא ככה. שתהיו בעניין, אוכל את זה כבר איזה 45 דקות. זה לא נגמר. זה פשוט לא נגמר, ויש פה חתיכת חזרות שנראית כמו קפקא. ביי. סטוריה של קפקא. זה סטוריה של קפקא. יש לנו את זה, ואופי. תראה לנו איך יצא השואו. לאן זה הולך? מי שיודע לאן זה הולך לכתוב פה בתגובות עכשיו למטה מי שהגיע לסרטון הזה רק לפה תנחשו ואני לא אגלה לכם לעולם. בואו נצבע חברים. טוב, זה החלק הכי נורא בתחרויות, חד משמעית, הצביעה. הידיים שלי לא אחידות, הגוף שלי לא אחיד כל כך, אני לא מבסוט על זה, אבל אנחנו ניתן תיקונים פה ושם, זה הרבה מעבר לסתם. אתה מוכן. זה לא מה שחשבתי, זה בכלל לא ככה. צריך למרוח, זה לא נמרח, כן נמרח טוב. תראו, זה לא אחיד, שיט. ספר להם מה קרה עם הקעקועים. וואי, פשוט נורא, באמת. שמנו את המייקאפ על הקעקוע, ואז הוא בא, עשה את ואז מרח את המייקאפ עם הצבע, ועשה לי בלגן, ואז הלכנו להוריד את הצבע והמייקאפ. סמאק ליפ, חובה, ג'אב דאם, סמאק. עם מגבונים שלא היה מספיק מגבונים, אז ניגבנו עם אותו מגבון 1,000 פעם, ואז חזרתי אליו, והוא אמר לי, אתה שון, בוא, כנס, רק יד ורגל. אמרתי לו, תקן כבר את כולי, והוא לא כזה תיקן, ועכשיו זה הזמן לנוח. אימא, וואו. חברים וחברות, אופק זרמתי. למה אתה לא עולה? איזה עולה? עולה באוקטובר אחרי. אה, באמת? תראה, כאילו אני עולה. וואו. אני עם טונה. וואו, פריחיות, גם לי יש. יש קצת יותר ממך. אני לא יודע מה לעשות איתם. אני לא יודע מה לעשות. אני גנב לך את הטובה.
מצביעה. אתה המניה. נכון, הוא גנב לי את התור מצביעה, והוא עולה מולי על הבמה, והוא לא תפסיד עכשיו. סלאם, גיי בוי. איך אני? שמעתם את זה פה לראשונה. שחור. כן, שחור מדי. וואי וואי, עלק כל הקוביות. לא רואים אותם, מפה אני רואה יופי יופי את העומק. אשר אתכם חברים שלי, לא לשכוח לעשות סאב בערוץ שביום חמישי. A few moments later. אבל תשים ריבה. זה הדבר הכי עצוב שהייתי בחיים שלי. תראה איזה משה. תשים ריבה. רגע, אחת כזו, אחת כזו. תתגול. וואי, תגול זה טוב. אני באמת מדהים, חבר'ה, תקשיבו. יש את סמרנו על הרבה. מה יש לכם? סמרנו. נראית בכל הגבול. כמה יש לי קצת פוקקת, זה היה טוב. היידן, נתחיל קצת פוזינג, קצת תמונות, קצת כיף על הבמה, נרגיש את הבמה, נרגיש אותה. חמם עליה. מה, חיכו על הדור? שימו לב איזה מספר בחרתי, חברים, למזל, אחרי התחרות. שיהיה לנו ככה מספר ככה יפה, אה? יאללה, פוס. הגוף משתנה משנייה לשנייה ביום. באמת, כשהגעתי לפה הרגשתי בסה, הרגשתי לא בסי, פתאום אני עושה תמונות, אני מרגיש לא כזה בסי. עכשיו נראה לי שאני כן טוב, אני לא סגור על עצמי, אנחנו נגלה את זה בתמונות האלה. עכשיו תבואו, מגיע לכם, מביך אתכם חזרה. הם באו עם חולצות, אני ידעתי. ידעתי סיק. מה אני גבור? מה, מצאתי? וואו, מדהים. היקרה, אני רוצה את התמונה, מה קשור? למה אבל? בסדר. תראו כמה אני צבוע מדי. יותר מדי, כן. שכתה אחת, הרגו אותי. אמא שלהם. פוס אמא שלהם. באמת, זה הצביעה הכי נורד בעולם. ועשיתי מייקאפ על זה. ואז הוא בא למרוח לי עם הצביעה ומרח את המייקאפ. אז הלכתי והורדתי את המייקאפ, ואז חזרתי על הצביעה, ועושה לי כבר שובה שנייה, כאילו זה נראה. נראה כמו יונה. כמו ב-2019. כן. בדיוק, בדיוק. יש לך זקה, קשה. מה זה לבסיד? ועל זה, ועל זה, ועל זה, ועל זה, ועל זה, ועל זה, וואי. אני איתך שנים. לא, אני אחד שזה רק. זה ירוץ, אחי. מקווה שזה ירוץ. בוא'נה, אתם, מי עולה איתי? בחיית רבה. מי עולה איתי? נגדי. נלחם. לא, לא. איזה חמור אני, ואני... אתה חושב שהיה לך סיכוי נגידי? לא, זהו, פחדתי. הנה! אני מאתר מפה שתי סטרלינגיות, הן מתחבות ממני. בואו נתפוס אותם, נרקוד אותם. מה, עשיתי הפתעה? מה? מה עכשיו? אני לא מפתעות, נו. אני לא אוהב הפתעות. אם חברה שלי רואה את זה עכשיו, תדעי לך שאני לא אוהב הפתעות. תגלי לי מה את עושה לי ליום הולדת. אל תפתיעי אותי. תודה. נשים את החולצות כבר, יופי, יופי. בנות, אני מבין. וואו, מדהים, מדהים. וואו, כאילו לא ראיתי אותך לפני שעות. וואו, וואו. איזה מחברות אתם. ברור. אימאלה, אימאלה. מה קורה, אימאלה? אימאלה. שון אמר לי לא לעבור כי הוא מפחד לראות קטן, באתי בכל זאת. תחיל בעצמך, שמעת? טוב? שון, מה יש לך בראש?
מצלם אותו רגע. יש לו בעיה פסיכולוגית במוח. חצה חזה. יאללה, יש לנו בערך חצי שעה על הבמה. ניתן פאמפ, ניתן נטרן. ניתן לנו פה שמן מטורף. פאמפ, אנחנו שרמות, אנחנו שרמות, כול! חמש חזרות חתירה, המשפחות של דור, אם אין חתירה, לא צריך את זה. תראה, כי זה שתי תרגילים שעובדים נגדים גם על הידיים. אם תרדוף אחרי הפעם, הפעם לא יגיע. גם במכון, אותו דבר. תן לאדם לזרום, חמש חזרות רגוע, תתמקד בקיבוץ. יש לי כן. חברים, יהיה בדי, כפיף, פרימורקי, עם ריבה. הלאה, כמו סופריה. תענוג, מה זה? תראה איזה נראה. זה כמו חמצוצים. וואו. וואו, סופריה באמת, וואו. שר אחד שלם, שר? כן. מה באמת? הצלחה. איך שאני אשחרר את זה עם הגיל. אז ככה, הכרתי את שון לפני 3 שנים, אני חושב. זה היה בזמן הקורונה. אחרי התחלות בזמן הקורונה זה דבר מייגיע, נכון? וואו, זה היה נורא. אז הרושם הראשוני שלי לא היה טוב, כי לאו דווקא ראיתי בן אדם שמבטא את עצמו, ראיתי בן אדם שנשבר נפשית בגלל כל המצב שהיה. ולשון יש את כל הנתונים להיות ספורטאי הכי טוב שיש. יש לו משמעת, הוא הגיע לפני שהוא הגיע בזכות עצמו, גם כשפניתי אליו לתחנה, זה היה כשון, יש לך את הדבר הזה, בוא פשוט ניקח אותו ונכוון אותו למקום יותר טוב, ואני יכול לומר שהוא לא חרק פעם אחת. Let me inspire you. כל ההכנה הזאת, לקח את עצמו בעיניים, זה נכון? נכון. מה שאתם רואים פה זה לא הסוף. אנחנו עצרנו את ההתקדמות בשביל שהוא יגיע ב-WNBF הכי טוב שאפשר. זהו, נראה לי שהוא למד הרבה על עצמו כל ההכנה, אז גם מנטלית וגם פיזית. וואי, מלא. כמה יש לנו, כמה דרך ה-WNBF גם. ואחרי זה עוד דרך ביוטיוב, ועם סער, נאכל מלא אוכל ביחד. זה כל מה שאני רוצה בעצם. זה הדבר הכיף הזה. Let's use my gaydar in order to locate some gay people. תכירו את אלה, שלה אני חופר הרבה מאוד כשאני באירובי, כשמשעמם לי, כשבא לי לאכול. חופר לה, גם לא אני חופר. לגל שגם לא אני חופר, שרע לי ועצוב לי, אבל עכשיו לא רע לי ועצוב לי. יש לו תראו אותנו, בום. תראו לנו. פוזינג בקטנה. פוזינג בקטנה מאת אלה בקטנה. פאמפ שלפני במה, 5 קיבות צמיחה, 5 גב, זהו, לא לרדוף יותר מדי על כשל, אני לא רוצה להגיע עייף מדי, אני רוצה לנשום כמו שצריך על הבמה. רוצה שיהיה לי פאמפ, אני לא רוצה יותר מדי להתנשף ולהזיע, אני רוצה פאמפ מדויק, 5-5, 5-5 עד הבמה. קטגוריה שנייה עולה עכשיו, אני מספר 11, יש לי עוד מלא זמן. One eternity later. And I was like, excuse me? יאללה, לחץ גובר, עוד שנייה וחצי, קטגוריה אחרונה, ואז אנחנו עולים! רים, תכף שון עולה לבמה, תרגש קצת מתבאס, קצת שמח, קצת מבסוט, ותכף יתחיל לפמפם, נראה מה יהיה. לפי דעתי הוא בא בשייפ טוב, הוא נראה טוב, הוא עשה כל מה שאפשר לעשות, גם הצביעה סבבה למרות שהוא מתבאס עליה, בואו נראה מה יהיה. לכו תעשו לו לייק וסאבסקרייב, ותאחלו לו בהצלחה.
אתה הבנת מה היה שם על הבמה? או שעשית מה שבא לך? להסתובב, הוא אמר, ואז הוא אמר להישאר, אתה הייתי מול כולם, ואז... לא ראיתי אפילו נגד מי עליתי... לא, היה כיף, היה כיף. גם מה שהיה, ניפגש ב-WNBF. כן, יהיה כיף. ב-TV. קיצור, היה כיף מאוד היום, הולכים הביתה, לא דורגתי בשלישייה. היה כיף על הבמה, היה טירוף, היה נחמד, השופטים לא בכלל הסתכלו עליי. שמתי לב שהם לא מסתכלים עליי ואני עושה פוזה ואני קולט שהם באמת לא מסתכלים ואני ממש רואה את הקהל ורואה את האנשים ורואה את כולם ואני כאילו, אני והקהל ואני בכלל לא חושב על איזה פוזות אני עושה כי זה סופר שכונה והם אומרים סייד צ'סט אבל כולם עושים בק דאבל בייספ ואני בכלל עם טרייספ, כל אחד עם תרגיל אחר אז אמרתי, יאללה, לא אכפת לי, בואו נעשה את הפייבוריט פוז שלי עשיתי שפגעת, לא זוכר מה עשיתי, רקדתי שם, עשיתי שטויות, בעטתי את הכדור לא זוכר מה עשיתי, היה בלגן, כאוס, מוריד מוטיבציה ברמות אבל נעלה אותה חזרה אחרי שתיית מים, תיית זירו, תיית עוד מים ואכילת כלום מה אני אוכל עכשיו? הוא אמר לי פיטה עם חזה אוף הוא אמר לי, תאכל חזה אוף בפיטה קטשופ שזה נחמד, עם קטשופ זה נחמד אני אעשה את זה, תמשיך אותנו, וככה יסגר הבלוג. מוחלי, תודה רבה לכם חברים, נפגש בבלוג הבא!